שגרה? איך זה עובד? יש גן? אין, יש בית ספר? אלעד, תתכונן לתוכנית שלך, יש לך תוכנית עוד מעט, אני רוצה שהדוקטור ירגיע אותי, יחמם אותי עם איזה בינה מלאכותית טובה. יש לי הרבה להלחיץ אותך דווקא היום, צבי. כן, באמת? אבל זה יבוא גם עם איזה, עם happy ending, אני מבטיח. אוקיי, יאללה. אז החברה OpenAI השיקה לאחרונה תוכנת בינה מלאכותית שנחשבת מהחזקות בכל הזמנים. היא נקראת ChatGPT, היא כל כך חזקה שהכניסה את מנכ"ל גוגל, החברה הכי חזקה בעולם, לויברציות מטורפות, והיום בשידור נבין אם יש לנו בכלל ממה לפחד. עכשיו, בוא שנייה, אני אציג אותה, קוראים לה ChatGPT, זה בעצם תוכנה שאומנה לכתוב מלא, לכתוב טקסט, היא עושה מלא משימות כמו לכתוב מתכונים, ועד לכתוב שירים וסיפורים שאף אחד מעולם לא שמע. איך אני יודע שהיא כל כך חזקה? כל מה שאמרתי לכם עכשיו, לא אני כתבתי. מה? כל מה שאמרתי לכם, התוכנה כתבה. את כל הפתיח שלך עכשיו? את כל הפתיח. אתה אמרת לה, תכתבי לי... תכתבי לי פתיח לעולם הבוקר, אנטר. יו, אלם. אתם מבינים? זאת אומרת, כל הדברים האלה, אתם לא באמת צריכים. זה כל הטירוף. כאילו, אם הייתי כותבת לה, תכתבי לי, נו, בתואר, תכתבי לי פרויקט גמר. את יודעת מה אני שמעתי עכשיו? אם אני אומר לה, תכתבי לי איך רותם אומרת את זה. אז היא... זה מגניב. אגב, היא לא אומנה על דברים משנת 2021 ומעלה, אז היא תשען על דברים ישנים יותר שלך, אבל יש איזה רופא, לא חשוב שמות, עכשיו אני שמעתי גם מאחורי הקלעים, נתנו לו משימת מחקר סופר מורכבת, הוא לא צריך להתקדם שבוע, נכנס ל-ChatGPT, כתב שם את שאלת המחקר, קיבל את כל התשובה. אני בהלם. וכולל גם לכתוב תוכנה ודברים כאלה. כמה זה מלחיץ? זה משנה סדרי עולם הדבר הזה. כמה זה מלחיץ אנשים? אפילו כמוך, אנשים שעובדים בדבר הזה, כמה זה בעצם... מה? אני לא יודע איך להגדיר את זה, אבל זה סוג של... מצד אחד קדמה, איזה יופי, מצד שני זה... זה מבטל כמעט כל דבר שהוא, אתה יודע, שהוא קיים היום. תמיד, תמיד כשאני חושב, כשאני מגיע לכדי רמה של קצת לפני פחד, אני נזכר בשנת 1900, כשהשיקו את החשמל הביתי בפעם הראשונה. כולם היו בוויברציות וסופר פחדו, ואנחנו יודעים שאי אפשר בלי זה. זאת אומרת, קדמה, אני מאמין שהקדמה הזאת גם לא תיקח אותנו אחורה, אלא תיקח קדימה. אבל פה זה מרגיש שבגלל הבינה המלאכותית, הבינה שלנו כבני האדם, תהיה במקום שלו, כי יש לי בינה מלאכותית, אני לא צריך לחשוב יותר מדי, אני אכתוב את התוכנה. היא תקטין לך את הראש, היא תקטין לך את הראש. הדרך הכי טובה, הדרך הכי טובה לדעת את זה, זה פשוט לבוא ולשחק איתה. let's interact, בואו נשאל אותה שאלות, מה אתם אומרים? רוצים לעשות את זה בשידור? מה הקשר בין בינה מלאכותית לקובה סלק? או, זו שאלה מהממת. בואו ניקח את זה, בואו ניקח את זה שלב קדימה, בואו נשאל את תוכנת הבינה המלאכותית, שאלות ברגע של עולם, איך עושים קובה עיראקית, קובה שוונדה, בואו נתחיל סתם מקובה עיראקית, סבא? אז בואו נפתח שנייה את ה... אתה ממש כותב? ממש, בואו נסתכל, בואו הנה, עכשיו אני כותב את זה איתכם בלייב, סבבה? מתחיל את OpenAI, בבקשה. יש לנו את המסך שלו? שלו. ChatGPT, בואו תפתחו את זה יחד איתי בבקשה, ובואו נכתוב איך עושים קובה עיראקית. די, עד שגע אותי, נו. ממש, כן, ממש. המחשב שלך לא מחובר, אז אנחנו נאמין לך. כן. לא, החבר'ה למעלה יכולים לעשות את זה, אבל סבא, ממש, אני כותב איך עושים קובה עיראקית, וזה מראה לי את כל האינגרידיאנטס, את כל... תביא לראות. בוא נראה. תביא להקריא. בבקשה, בבקשה, בבקשה. הנה, רואים. הנה, בבקשה, רואים. ממש, כל הרכיבים, מה אני צריך להביא, ואיך, מה אני מכניס קודם למחוות. קובה עיראקית. מי הכניס אבל לבינה המלאכותית הזאת קובה עיראקית? היא לא, אף אחד לא הכניס ממש קובה עיראקית. היא קראה המון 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 שיחות בין אנשים, המון המון טקסטים, וככה היא למדה. מה כתוב? תגיד לי קצת באנגלית, מה כתוב? אני לא, זה קטן, אבל מלא מלא, את כל הרכיבים, תמיד, סבתא שלי מתהפכת בקברה, כפרה עליה. צמחונית, יודעת? יפה, אז עכשיו בוא נשאל אותה, אחותי כפרה עליה היא צמחונית. בוא נשאל, בוא נעשה את זה עכשיו טבעוני. אז בוא, אני כותב, בוא תעשה את זה טבעוני. והיא גם מעלה את כל התפריט. טוב, הבנו, אבל תקשיב, רגע, מה שמדהים, איך היא יודעת שהיא לא מוזנת מפייקים? זאת אומרת, היא לוקחת את כל הסרט, איך היא יודעת שלא מעלים עליה דרק, ואז, תדע, אני כבר חושב על החבר'ה שעושים נזק. שאלה טובה. אתה יכול להעמיס עליה? נכון, מה שנקרא, האינטרנט סופג הכל, ודרק קיים, והיא גם בהתחלה, היא אומרת, תקשיבו, אני לא טובה להכל, היא ממש, יש בדיסקליימרים בהתחלה, אבל בסוף לרוב הדברים היא עושה אחלה עבודה, יש דברים שהיא עושה על הפנים עבודה. תכתוב שירים יודעת? אתה אומר לה בוא תכתוב שירים. אמרת דרק? דרק. יש גם ראפר שקוראים לו דרייק. דרייק, כן. אז הכנת לנו משהו. הכנו משהו שדרייק היה כותב, אמרתי בואו נעשה איזה משהו כדי שתוכלו להרגיש כמה היא מפחידה או לא מפחידה. אוקיי. אמרתי לה תני לי שיר ראפ לרותם ולצביקה על תוכנית העולם הבוקר. סבא? כבר מצליח. אנחנו שמים פה ביט. נשים פה ביט. היא לא כתבה, זה לא הגיוני. את השיר ש... זאת הבינה הייתה אמורה להגיד, זה לא הגיוני. כך, זה בשבילך, צביקה. זה הבינה? יש לי יותר, כן. זה הבינה כתבה. זה הבינה כתבה, מוכנים? יאללה, זה מספרוך זה. אני נראה... רותם AI. יאו, יאו. רותם מייק. יאו, יאו. מוכנים? יאללה, תנו לנו את זה. שיר שהבינה כתבה. יאו, יאו. יפ, יאו. I'm hooked on העולם הבוקר. It's the highlight of my day. איפה את? I can wait to tune in and start my morning the right way.
וואי. וואו. אני אצל, וואו. אני כאילו, אני רק אצל, אני נותן לך, יואו. עושה את זה טוב. העולם הבוקר. How I love you. Your hosts are funny, smart and cool. You keep me informed and smiling. העולם הבוקר, my morning crew. Wow. העולם הבוקר, my daily delight. Your hosts are charming, entertaining and right. You keep me informed and smiling. The morning light, I would like to have a nice light. Morning light, חנוכה, תראה את זה שחנוכה. חברה הכל. קודם כל, כל הסרטון, היה מדהים. יו, יו. MC מאור. MC מאור. יפה לך, קובד, אני רק כמו... כן, יאללה. אני רק כמו גובד. יו. ועכשיו, אור, תודה. אור, תודה. יו. הנס של טליה, שבגיל 54, התחתנה, יו, בילדת תאומים. יו. העולם הבוקר, מביאה ניסים, יו. אלוהים, זה לא בינה מלאכותית. איזה שיר של הבינה מלאכותית. זה הצל של הבינה. זה הצל של הבינה מלאכותית. Shadow AI. בא לי שירות הג'קט.